מה הכי חשוב לך בחיים? מה יותר חשוב לך, כסף או לכבד את אשתך? מה יותר חשוב לך בחיים, אתה או בורא עולם? מה יותר חשוב לך? סדרי עדיפויות, חשיבויות בחיים. יש לי כמה שאלות אליכם. את מי אתה אוהב יותר? את עצמך או את בורא עולם? הרב טבריה, מה אתה אומר? את מי אתה אוהב יותר? מי יותר חשוב לך בחיים? אתה או בורא עולם? איזה קשה זה? אם יותר חשוב לך בורא עולם, אתן לך דוגמה. מי יותר חשוב לך, אשתך או הילדים? רוב העולם אוהבים את הילדים יותר מאישה שלהם. לא? אתה אוהב את אשתך יותר? כל הכבוד, ככה צריך. זה מעלה גדולה, ככה צריך, אבל במציאות... איזה גיל הילד? לא משנה, ילד מתוק, אתה יודע, הפייבורית שלך, הקטן הזה, החמוד, מתוק, אשתך, לא אשתך, אבל אשתו צעקנית קצת, ועצנית קצת, ונודניקית קצת, וילד כזה מתוק, נשמה, ואתה רואה את אשתך צועקת על הילד, אתה אומר, נעל, ריה, ריה, מה יצא לך ככה זאת? אני הגעתי למסקנה ש... סוד ההצלחה של בן אדם בחיים זה סדרי העדיפויות שלו. אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. את מי אתה אוהב יותר, את עצמך או את הקדוש ברוך הוא? אם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא יותר, אז כל מעשיך היו לשם שמיים. אנחנו, לצערנו הרב, מי שלא חושב על זה ולא מתעמק בזה, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא יותר, חזק וברוך. איפה זה בא לידי ביטוי? ומה זה בא לידי ביטוי? קודם כל, האם אתה לומד בשביל לקבל משכורת מהכולל או כדי לשמח את בורא עולם? לשמח את עצמך או לשמח את בורא עולם? אם אתה אוהב יותר את הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לשמח אותו יותר מאשר את עצמך. אתה לא תעשה משהו בשביל עצמך, כי מקום ראשון זה בורא עולם. אז יותר חשוב לך בורא עולם מאשר עצמך. נכון הרב יצחק? יש לך עכשיו יצר הרע להסתכל על אישה, אבל אתה יודע שבורא עולם ייפגע מזה, אתה נהנה מזה, אבל בורא עולם סובל מזה. אז מה אתה מעדיף? את הסבל שלך לשמור על העיניים או את הסבל של הקדוש ברוך הוא? אם הקדוש ברוך הוא יותר חשוב לך בחיים ואתה מוכן לסבול בשבילו, כלומר, על חשבונך לסבול בשבילו, שזה בא לידי ביטוי בכל הפעולות שיש לנו בחיים, זה בעצם מראה שהקדוש ברוך הוא יותר חשוב בשבילך. אבל זו שאלה קלה יחסית, שהיא לא עלתה לי נוגע. אני אשאל אתכם עכשיו שאלה אמיתית. כתוב בגמרא, כל המקיימה מעוני, סופו לקיימה מעושר. כלומר, כל מי שמקיים את התורה כשהוא עני, מובטח לו. שיקיים אותה מאושר. אתם מאמינים בהבטחה הזו או לא? או שאתם עייפים? אז איך אתה אומר, איך תסביר את מאמר חז"ל? אחד אמר לי, החזון איש לא היה עשיר. אמרתי לו, החזון איש היה יותר עשיר ממך ויותר מביל גייטס. עשיר בתורה. לא, עזוב אותך עשיר בתורה. זה... אם יש עשיר שמח וחיות כל, לא היה חסר לו כלום. אז רגע, אז מה זה עוני לפי מה שרק אומר? החזורית הוא היה צעיר ונמד תורה והיה שמח. מה קשור לבין לכל עוני? תבואו ללמוד לדוב מראש לפי הרב נביר. אבל מה אני שואל? מה יותר חשוב לכם בחיים? אבל אני מבקש מכם, תחשבו על זה טוב טוב. עבודת המידות או להיות גדול בתורה? להיות גדול. בד בבד. גדול, המידות.
לא חשבתם מספיק, לא חשבתם מספיק. אני אשאל את זה עוד פעם. מי שעונה מהר, הוא לא מעמיק בזה. אני לא אוהב אנשים שלא מעמיקים. אתה יודע מה זה עבודת... מי שאמר עבודת המידות, כמה שעות ביום אתה לומד על עבודת המידות? תגיד לי כמה. רבע שעה. לא משפיע, כמה אפשר. כמה ביום אתה לומד תורה? הרבה יותר. אז איך אתה אומר להשתרב יותר? לא אמרתי, אבל אני לא יודע. לא, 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 זה מכרו לך לוקשים בישיבה. סליחה, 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 בוא, בוא, בוא רגע, רגע, ניישר את הקו הזה, הרב יצחק היקר והמתוק שלי. יש הרבה, לא, לא נכון, זה עבודת המידות, זה עבודה על מידה אחת, על הצמדה. אתה רוצה תשובה או שאתה רוצה רק לדבר? תקשיב, יש לי מה להגיד על זה מאוד. אני חושב על כל דבר. אני יכול לשבת 3 שעות עכשיו ולחשוב רק על הנקודה הזאת. לחשוב. אלוקים נתן שכל להשתמש בו, לא להחזיר אותו יד ראשונה בלי קילומטראז'. השכל שלנו נועד כדי להתעמק. לחשוב. כשאני שואל אותך שאלה, ואתה עונה לי מיד, אם למדת על זה ואיימת בזה וכתבת תשובה עמוקה בסוגיה הזאת ותן לי תשובה מיד, אני אקבל, אני אחרע ברך לפניך. לא חשבת על זה, אני לא אקבל את זה. כי זה דבר שצריך יום. הרב יצחק אומר, זה שאני לומד תורה זה עבודת המידות, אני לא חולק על זה, כופר בזה, ולצערי הרב... אני לא רוצה להגיד משפט מאוד חריף. בעיניי ראיתי מתמידים גדולים שלומדים תורה הרבה, מושחתים במידותיהם. בעלי גאווה, בעלי לשון הרע, כעסנים, קנאים, ויכולים להרוג מישהו רק בשביל הכבוד שלהם. והוא לומד תורה הרבה. חכם בן ציון אבא שאול אומר דבר מאוד אמיתי ונכון. תורה זה כמו מים, תורה נמשלה למים. מים, אם תשקע אותם על קוצים, יצאו קוצים ודרדרים, חזקים יותר, גדולים יותר, מסוכנים יותר. תשקע במים פרחים, גדלו פרחים יפים יותר. תורה מפתחת את המידות שאתה עובד עליהן. אם יש באדם גאווה, התורה תעשה אותו יותר בעל גאווה. מה התורה שאתה לומד? שור שנגח את הפרה? ואתה יודע להביא וורט יפה, ולהגיד מהלך יפה, ולהגיד חבורה יפה, ולהגיד מערכה יפה. ואתה יודע למסור שיעור ברמה עולמית ברב שמעון שקופ, אתה יוצא מהשיעור עם יותר גאווה. נכנסת עם מעט גאווה, יצאת עם יותר גאווה. מה יותר חשוב לך בחיים? לדעת 4 חלקי שולחן ערוך, להיות מורה רעות בישראל, או להיות בעל מידת ענווה? מה אתה עושה בשביל זה? לא דיבורים, תכלס מעשים. כמה ביום אתה לומד על מידת ענווה? כמה ביום אתה לומד מידת ענווה? האם אתה יודע, סליחה על הביטוי, אני לא בא לרדת עליכם, חס ושלום, אני רוצה, אדרבה, אני רוצה להרים אתכם, האם אתה יודע בכלל מהי מידת ענווה ומה זה בא לידי הביטוי? האם זה שאני אומר שאני חכם זה גאווה? אמת זה גם גאווה. אמרתי, אני חכם. אני שאלתי שאלה, תענה לי בכן ולא. אם כשאני אומר שאני חכם, אם הוא מייחס לעצמו, אז כן. אני לא אומר את זה על עצמי, אבל אם אני אומר שאני חכם, האם זו נקראת גאווה? לא. אם אני אומר שיש לי הרבה כסף, זה נקרא גאווה? אם אני אומר שאני יודע לפלפל ולמסור שיעורים יפה, זה גאווה? יכול להיות. אז מה זה גאווה? אני מייחס את זה לעצמי. אני מוריד את השני בשביל שאני יותר. מה הכוונה מוריד את השני? הם פחות ממני ואני חכם והם פחות חכמים. כל הכבוד, יפה מאוד. או, אתם רואים? אתם לומדים ענווה. אתם לומדים ענווה. אתם לומדים ענווה, זה אומר שאתה לומד ענווה. אבל אני שואל אותך יותר מזה. עד כמה אתה מוכן למסור נפש על הדבר הזה? זה הכי חשוב לך בחיים? לא. אחי, זה
עבודה צלויה בחשיבות. אתה מבין מה שאני מתכוון? הרבה דברים חשובים לך בחיים. במה תשקיע הכי הרבה, במה שהכי חשוב לך. אני פה רוצה לסדר לכם סדרי עדיפויות בחיים. היום שאלתי את הרב פריאוף, אני לא מצליח להבין, איך אנשים לא מבינים שכל החיים שלהם תלויים במידת הענווה. ועוד הרבה דברים. אבל בלי הענווה, אתה תושפל כל החיים שלך. ולא יהיה בך לא תורה, ולא יראת שמיים תורה, ולא שום דבר שקשור לקדוש ברוך הוא. כאילו, סליחה לביטוי, מה הם סתומים? הקדוש ברוך הוא אומר, תועבת השם כל גבלב. השם אומר עליך איכסה. אם אתה יושב בכולל, פה בבית המדרש, ולומד עכשיו מליחה, ואמרת סברה יפה, והחבר שלך אמר סברה קצת עקומה, ואתה אומר, בור ועם הארץ, סתום זה. אתה לומד תורה, ובתוך התורה אתה מכניס את אוהבת השם. אתם מבינים שאי אפשר להגיע לשום מדרגה בעבודת השם, אם אתה כל כך כל כך מלא בגאווה. מגיע לי זה גאווה. אם אתה חושב שאתה יותר טוב מאשתך, אתה בעל גאווה. כי אתה מצליח לראות את המידות המגונות שבה ואת המידות הטובות שבך. אתה מתנשא עליה. זה הכל התוכנית אותו דבר, כי גם מי שיהיה אנבטן, אבל לא יגע שום דבר בתורה. אבל גם לא אגיד. מי שלא יודע תורה, לא כתוב עליו תואבה. על גאוותן כתוב תואבה. מי שלא יודע תורה ייקשל בשוגג. מי שגאוותן ייקשל במזיד. זה לא מדויק, ענווה זה סקשן אחר, זה מערכה אחרת, זה שריר אחר בנפש של האדם, שאם אתה מבין את זה, אח יקר שלי, אתה מבין שאם אין בך מידת ענווה, אין בך כלום. נבלה שרוכה טובה אמנו. הכוח יגיע מזה שתלמד מידת הענווה בתורה. כשכתוב בתורה, בראתי יצרה, בראתי לא תורת הבלים. החידה כותב, וזה ברוך השם שמצאתי את זה, אני טענתי תמיד, ריבונו של עולם, אבל הנה אנשים בעלי מידות רעות, סיפר לי מישהו בבית דין של הרב קרליץ, שהוא מודה לבורא עולם שהוא נשאר עם כיפה. שאלתי אותו למה. אומר לי, מה שהעיניים שלי ראו בבית הדין, ונשארתי יהודי דתי, זה נס. איש את ראו חיים בלאו, לומדים תורה ריבונו של עולם, הוא יכול בעבל פיו לזלזל ולשחוט תלמידי חכמים. ומרן רבנו עובדיה יוסף כמה ביזיונות הוא קיבל, בגלל שכינאו בו בצורה מטורפת. ועד היום לצערנו הרב, אז איפה תורה בראתי לא תורת הבלים? איפה זה? התשובה היא, החידה כותב, זה לא כל התורת הבלים. למידות, כמו שכולם חושבים. תורת תבלין זה תחפש בתורה את התבלין של הבעיה שלך ותרפא את התורה, את הבעיה שלך על ידי התבלין שבתוך התורה. כשאתה לומד בגמרא מאוד מאוד, במשנה באבות, מאוד מאוד בבש שפל רוח, שתקוות אנוש רימה, אל תדלג על זה ותעשה מזה וורטים. תכניס את זה לתוך הלב שלך פנימה, ואז בראתי יצרה, בראתי לא תורת תבלין. כמה חשוב לכם להיות בוטחים בהשם? כמה חשוב לך מאוד מאוד מאוד? כסף חשוב לך? כן. זה חשוב כסף. מה יותר חשוב לך? שלום בית או כסף? אז כמה פעמים אנשים צועקים על הנשים שלהם כשהם בזבזות יותר מדי כסף? כמה פעמים אשתו קנתה עכשיו קניות? פתאום הוא גלה בוויזה שהיא קנתה דייסון. איזה משואב אבק כזה חדש. והיא לא משתמשת בו בכלל.
קניתי לאשתי את השואב אבק הרובוטי הזה, למתנה ליום הולדת, רציתי לשמח אותה. זה השואב אבק שמעלה אבק, כלום, יושב שם, לא עושה כלום, לא נוגעים בזה, לא משתמשים בזה ולא כלום. הוא קולט 3,500 שקל, קנתה שואב אבק רובוטי, הוא רוצה לתפוס אותה ולקרוע אותה בגבה מדג, כדג. זה מה שהוא רוצה לעשות לה. מה יותר חשוב שלך, כסף או שלום בית? אם שלום בית חשוב לך, שתוק. אם כסף יותר חשוב לך, צעק. מה יותר חשוב לך בחיים? אפשר לאזן את זה. אי אפשר לאזן את זה. זה עומד מול זה. מי יותר חשוב? מי יותר חשוב? נקודה, באותו רגע, הוא לא חושב שהוא מפריע את השלום בית. הוא מפריע את השלום בית? אם יותר חשוב לך כסף, אתה תצעק. זה חשבון פשוט, מה מילה? במציאותי, זה מה שקורה. במציאות? יש בן אדם שצועק, יש בן אדם ששותק. האמת שיש עוד אחד, יש גם שלישי, שמפחד. זה עכשיו עלה לי, שיכול להיות שהוא, הכסף יותר חשוב לו, הוא מפחד מאשתו ושותק. אבל בדרך כלל, יש שתי אפשרויות. או שאתה צועק, או שאתה שותק. מי שצועק זה בגלל שהכסף יותר חשוב לו מאשתו. יש לו עכשיו אשתו מול בזבוז כסף. למה אתה צועק? יותר חשוב, את שתוק. אתה מבקש שלום בית? שתוק, תבליג, תבטר, הקדוש ברוך הוא יחזיר לך פי אלף. אלא מה התשובה? שהכסף יותר חשוב לו מאשתו. אין לו ברירה, מוני, אין לו ברירה. יש אנשים שמעדיפים, אתה לא מקשיב, אתה לא מדבר. אתה מדבר ולא מקשיב, מוני. אני שומע אותך, אני עונה לך. זה שהוא מציל את אשתו זה בזה שהוא חייב, אבל אם הייתה לו אפשרות, הוא היה משאיר אותה איפה שהיא, לוקח את הכסף לעצמו. אז אנחנו מציבים שבן אדם לא היה עושה. איך? אלא לא היה עושה. הוא היה מציל את אשתו כי אין לו ברירה, אני עונה לך. אלא? עוד פעם, תלוי איזה סכום כסף. יש סכומי כסף? יש סכומי כסף, הוא צריך למכור את הדירה עכשיו בשביל אשתו. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אתה טוען שלא, יכול להיות שכסף שאשתך יותר חשובה לך מהכסף. בסדר, מותק, לך זה פשוט, לשני, אומר לך הפוך, השני פשוט. זאת אומרת, אישה אפשר להחליף כסף, מאיפה אני אביא? אני אומר לך טענה שהוא טוען, אני לא מסכים איתה, אבל זה מה שהוא טוען. אתה יודע כמה אנשים רבים עם האישה שלהם, רבים עם האישה שלהם, מריבות של מוות בגלל כסף? אתה יודע? אתה לא יודע, אתה לא מתעסק עם שלום בית. יש אנשים שחביב עליהם, כתוב את זה בגמרא או לא כתוב את זה בגמרא, חביב עליהם ממונם יותר מגופם, לא מהאישה שלהם, מגופם שלהם. הוא מוכן שבר ברגל 5 חודשים עם גבס, ואל תיקח לו $500,000 מהחשבון. הבנת? חביב עליהם ממונם יותר מגופם. לכן כתוב, ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. למה צריך להגיד בכל מאודיך? זה לא פשיטה? אם בכל נפשך, לא כל שכן בכל מאודיך? מה הוא אומר? כי יש אנשים שממונם חביב עליהם יותר מגופם. זה כגופם. זה כגופם. לא יותר מגופם. הבנת מתוק? מה, אתה לא מכיר את המציאות הזאת שאנשים שחשוב להם כסף, הוא מוכן למות. כמו אחד שבא אליהו הנביא לבית חולים, והתחיל לרפות אנשים. אז הוא בא לאחד ברזלה, הוא בא, הוא היה בכיסא גלגלים, הוא בא לרפות אותו, שימו יד על הראש, רפואה שלמה, הוא אומר, אל תיגע בי, אני מקבל ביטוח לאומי, אל תיגע בי. תשאיר אותי עם הכיסא גלגלים, אני אקח שהוא יקבל כיסא של ביטוח לאומי. אליהו הנביא אומר לו, בוא נרפא אותך, לא, עזוב אותו, הוא מעדיף קצבת ביטוח לאומי על פני לקום, מהכיסא גלגלים. יש הרבה אנשים כאלה, זה סדר עדיפויות. עכשיו אתה לומד תורה, אחי, אתה לומד תורה, אומרים לך 1,000 שקל, בוא תתן פה שיעור, 1,000 שקל, לא שיעור. בוא תעשה פה מלט, תערבב את המלט בבניין. הוא ייתך עכשיו 1,000 שקל כי אין לו מישהו שיערבב לו את המלט. אתה הולך חצי שעה, שעה מערבב את המלט על חשבון הסדר. אתה הולך או לא הולך? מה יותר חשוב לך בחיים, תורה או כסף? מה תגיד? חצי שעה. אני אשלים אחרי זה, אני אלמד טוב, אני זה. טוב תורה עם דרך ארץ, שהגיעה שני משכחת אבון, יש לזה הרבה הסברים. אני לא הייתי הולך לשם, כי יותר חשוב לי תורה מאשר כסף. יותר חשוב לי תורה מאשר כסף. אתמול התקשר אליי בן אדם עשיר. עשיר, אני מדבר איתך, עשיר גדול. יש לי חתונה בשבילך, תעשה לי טובה, תחתן אותה. הסתכלתי בתאריכים, זה בא על חשבון שיעור. בא על חשבון שיעור. אומר לי, הרב, כמה כסף שאתה רוצה, תתקבל.
10, 15, 20 אלף שקל, אתה תקבל. יש לי שיעור מול 20 אלף שקל. 20 אלף שקל זה יפה. זה יפה מאוד אפילו. יש כאלו שיגידו, זה מדהים אפילו. כל אחד לפי הגדרות שלו. מה יותר חשוב לך בחיים? בוא נעשה סדר. אני לא רוצה, אפשר את שניהם. אי אפשר לדחות את השיעור. בדיוק, כשידחה את החתונה, אנשים ידחה את השיעור. אל תדחה את השיעור, אחד אמרתי, תעשה את השיעור בחמש. מי יבוא לך? ג'וקי ונמנים יבוא לך בחמש. מי יבוא לך בחמש? שיעור בתשע. החתונה בתשע. אין. תדחה את החתונה, אמרתי לו, רוצה ליום אחר בחתונה, לא רוצה, שיסתדר לבד, מה? ה-20 אלף שקל האלה יגיעו לי, אם הוא מגיע לי את ה-20 אלף שקל, הם יגיעו לי גם כשאני אמסור שיעור. אבל יש לו שירות, אבל זה לוקח לי מלחמה שלוקחת לשלם. ויש כרגע איזושהי תאווה נופלת. התאווה נובעת, עוד פעם. אם אתה, למשל, מה יותר חשוב לבן אדם? התאווה שלו? חשוב לי שתום בית איזושהי תאווה. אתה יודע שיש אנשים שבשביל תאווה שלהם מוכנים לשלם הון תועפות. למלות את התאווה שלהם, משלם, פונים שלהם הון תועפות. למשל, הוא מוכן לשלם עכשיו $10,000 לנסוע ביאכטה ולשתות שמפניה. אני הייתי נוסע עם קייק ושותה קולה, והייתי חוסך את $10,000. כי יותר חשוב לי הכסף הזה, לא שהוא חשוב לי כסף, אבל אני צריך לתת ילדים, אני צריך זה, אני צריך זה, אני לא צריך את היאכטה. אבל הוא, התאווה שלו יותר חשובה לו מכסף. למכן הוא מוכן לשלם ללכת ולעשות עבירות, לשלם כסף כדי לעשות עבירות. כל דבר שאתה עושה בחיים שלך, זה בגלל שכרגע זה בראש סדרי עדיפויות שלך. אתה מוכן להקריב, להקריב כדי לעשות את הפעולה הזאת. אתה לומד תורה עכשיו, כי חשוב לך יותר ללמוד תורה מאשר כסף. זה שאתה לומד תורה בכולל, יכולת לעבוד לקבל 10-15 אלף שקל בחודש, אתה לומד תורה מקבל 1,800-2,000 שקל, אתה מראה בזה שאתה יושב ולומד תורה, אם היה חשוב לך כסף, היית פה עכשיו? מה יותר חשוב לך, תורה או כסף? ודאי, והראיה, שאתה פה. אם היה יותר חשוב לך כסף, היית הולך לעבוד. סדרי העדיפויות שלך בחיים נמדדים על ידי הפעולות שלך. אני אתן לכם עוד דוגמה. כמה בריאות הנפש שלכם חשובה? לא יודע אם חשבתם על זה פעם. במה זה בא לידי ביטוי? כמה אתם כעסנים? כעס זה רעל. כעס... אני בן אדם פשוט. היה לי ויכוח עם הרב פריאוף, אורך ימים בימינה, בשמאלה אושר וכבוד. אני ראש פשוט, לא מתפלפל. כתוב אורך ימים בימינה, בשמאלה אושר וכבוד. אתה יודע מה זה אומר? שאם אתה תלמד תורה לשמה, יהיה לך אורך ימים וכבוד, אושר וכבוד. אחד ועוד אחד שווה שתיים, נקודה. אם תראה מישהו שלא הלך לו, הוא טעה בדרך. אבל מי שהולך בדרך הזאת, ודאי וודאי וודאי, במאת האחוזים, שאורך ימים בימינה ובשמאלה אושר וכבוד. חס ושלום. חס ושלום. חס ושלום. שמעתי אותך פעם ראשונה. חובת הלבות אומר שיש כל מיני גזרות. אני אענה לך על זה. חובת הלבות אומר שיש כל מיני גזרות, אבל על רבי חנן בן דוסא כתוב די לו בקו חרובים. די לו בקו חרובים. די לו בקו חרובים. מה הפשט? שהוא היה עשיר. זה שהוא היה אוכל קו חרובים. ביום, מערב שבת לערב שבת. והיה מבסוט על החיים. איזו עשיר, השמח בחלקו. אבל הגמרא אומרת שלא כל אחד זוכה בשביל שיעור. יש שאלה, שאלה טובה מה שאתה שואל. רבי אלעזר... שבן פדת, שזה, זה שאלה, אין לי זמן כרגע לענות עליה. אבל יש לזה תשובה. אבל כתוב הרב שלא כל אחד זוכה בשביל שיעור חלון. לא כל אחד זוכה, כי הוא לא קיים את אורך ימים. רגע, רגע, אני... אתם מקשים עליי? אתה יודע, היה לי רב פעם, שהוא לימד אותי דבר שאני זוכר אותו עד היום. אני הייתי בחור מקשן. בחור מקשן. כמו חלק מכם. מקשן, הכוונה היא, אוהב להקשות, אוהב להקשות. כל מה שהרב אומר, אין, אבל למה ככה ולמה ככה. והייתי מציק לו הרבה. לא בישן למד. יום אחד הוא הסתובב אליי ואמר לי, אתה חושב שרק אני צריך לתרץ את זה? את הקושיות שלך? גם אתה צריך לתרץ אותם. תפסיק לבוא עם קושיות, תבוא עם תירוצים.
לא אני כתבתי אורך ימים בימינו ובשמאל עושר וכבוד. אם אני כתבתי את זה בבוקר ובאתי לכם עם איזה חלום שחלמתי בלילה, אתם יכולים להקשות עליי, רבי גל, אתה מדבר שטויות. כי רבי אלעזר הם בן פדת, ופלוני ואלמוני ואבן עזרא וכולי וכולי וכולי. אני כתבתי את זה או שהתורה כתבה את זה? יש לך קושייה? תרץ אותה. אבל זה לא יזוז. אורך ימים בימינה, בשמאלה, עושר וכבוד. יש לזה הסבר, כרגע אין לי זמן לזה. אני שואל אתכם שאלה. אני שואל אתכם שאלה פשוטה. סדרי עדיפויות. אני מבקש מכם. אל תהיו, סליחה על הביטוי, מהסתומים שלא מבינים עניין. מה יותר חשוב לך? עבודת המידות שלך או התורה שלך? להיות גדול בתורה או להיות בעל מידות טובות? שם תשקיע את מרב כוחותיך. אתה לומד חצי שעה ביום מוסר? אני לא אגיד לך שזה לא מספיק. לא. אני חושב ששעה ביום זה... אני לומד חובת הלבבות רבע שעה, 20 דקות, אבל במחשבה שלי, כל היום עבודת המידות. אתה יודע מה זה עבודת המידות? אתה יודע כמה שעות ביום אני משקיע בעבודת המידות? אני אגיד לך מה זה משקיע. אני מסתכל עליך ואני אוהב אותך. זה עבודת המידות. למה אתה צוחק? זה אתה אומר בשיא מידת הענווה אתה אומר. כשאני עכשיו רואה ולא מתעצבן על כל דבר שקורה לי, אני לא מתעצבן כי אני מקשר את זה לבורא עולם, זה עבודת המידות. כשאני מסתכל עליך ואומר אתה יותר צדיק ממני, זה עבודת המידות. התגברות? מה זה התגברות? בסדר, קראת לזה בשם אחר. זה עבודת המידות, מה זה? זה לא עבודת המידות? קראת לאותה גברת בשינוי הדרך. הבנת בעבודת המידות. מה זה התגברות? מה זה עבודת המידות? זה לא אותו דבר? זה אותו דבר, מאמי. טוב, נסיים בזה. אחים יקרים ואהובים שלי. אני שבוע, בשיעור הקודם, דיברתי איתכם על כמה חשוב בעיניך לדעת ארבעה חלקי שולחן ערוך. אבל כמה חשוב בעיניך באמת לעבוד על המידות. זה הנחת רוח האמיתי לבורא עולם. תורה זה נחת רוח גדול. אבל תורה, דרך ארץ. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.